בנובמבר 1971 שני פנטומים המריאו מבסיס של חיל האוויר למשימת יירוט. זו לא הייתה משימת יירוט שגרתית. המכונאים על הקרקע הפשיטו מהמטוסים כל פיסה של ציוד שאפשר היה להוריד מהם. זה בשביל שהם יטוסו מהר יותר וגבוה יותר מכפי שפנטום רגיל מסוגל לטוס. כשהם היו באזור מעל סיני, הם הבחינו במטרה שלהם. מטוס ריגול שהמריא ממצרים, וכרגע היה בגובה של 80,000 רגל. מטוסי פנטום יכולים להגיע ל-60,000 רגל. כך שהטייסים של מטוסי הפנטום הרימו את החרטום שלהם של המטוס כמה שיותר גבוה, ושחררו טילי אוויר-אוויר. טילי האוויר-אוויר האלה היו מדגם שנקרא ספארו, שהיו ב-71 דגם מתקדם למדי של טילי אוויר-אוויר, כי היה להם מרעום קרבה. זה מרעום שמאפשר לטיל להתפוצץ גם אם הוא לא בדיוק פוגע במטרה, אלא רק מתקרב אליה. והטילים האלה באמת פגעו במטרה, הם מצאו את המטרה שלהם. אבל זה לא היה מטוס ריגול רגיל. המטוס הזה, בגובה 80,000 רגל, טס במהירות של 2.5 מח. ובגובה כזה, ובמהירות כזו, פי 2.5 במהירות הכל, טילי ספארו לא תוכננו להתמודד, כי שום מטוס באותם הימים לא היה מסוגל לעשות דבר כזה. ובאמת כשהטילים התפוצצו, המהירות המשולבת שלהם ושל המטוס, שנעו אחד כלפי השני, גרמה לכך שעד שהם התפוצצו, המטוס כבר היה הרחק מקדימה והוא לא נפגע. היירוט נכשל. המטוס ריגול המצרי נע לאורך חופי מדינת ישראל והמשיך לצלם את כל המדינה ללא שום הפרעה, והפנטומים חזרו לבסיסם עם טייסים מתוסכלים, ללא ספק. הייתה פגיעה לא מבוטלת באגו של חיל האוויר, אני חושב. ידעו שהמטוס הזה עומד לצאת, ראו אותו ממריא, הכינו פנטומים בצורה הכי טובה שאפשר היה להכיל אותם, ועדיין חיל האוויר שהתגאה בעליונות הטכנולוגית והאנושית שלו, נכשל. עוד רגע אנחנו מסוגלים להעלות את המצגת. זה נחמד. יפ. המטוס שהם ניסו להפיל היה המיג 25. מטוס הקרב המתקדם ביותר בארסנל של ברית המועצות, וכנראה גם אחד הסודיים שבהם. המיג 25 היה מכונה מאוד מרשימה. זה היה מין סוג של מפלצת, היה מטוס כבד מאוד, גדול מאוד, אבל מוטת הכנפיים האדירה שלו וזוג מנועים רבי עוצמה נתנו לו את היכולת להגיע לביצועים ששום מטוס באותה תקופה בכלל לא התקרב אליהם. גובה הטיסה שלו, 80,000 רגל, היה משהו שהיה שמור רק למפציצים מגביהי טוס, לא למטוסי קרב. כבר בטיסות הניסוי המוקדמות שלו, המיג 25 שבר כמה וכמה שיאי עולם, שחלקם תקפים עד היום. למשל, המיג 25 זה המטוס הראשון שהצליח להגיע לגובה של 35 קילומטרים, ממש על הקצה של החלל החיצון, על הגבול של החלל החיצון. המהירות שהוא היה מסוגל להגיע אליה, 2.5 מח, זה הייתה מהירות השיוט שלו. אם הטייס היה מוכן לסכן את המנועים, הוא היה יכול להגיע גם ל-3.2 מח, שזה אף מטוס גם היום לא מתקרב אליו, שום מטוס קרב. אז זה לא היה מטוס רגיל. את המטוס הזה, הרוסים תכננו איפשהו בסביבות שנות ה-50. זה היה התחלה של איזשהו עידן מסוים, למעשה עיצומו של עידן מסוים, שבו הרוסים נכנסו למלחמה קרה מול האמריקאים, והם מאוד חששו ממפציצים אמריקנים מגביהי טוס. כל מיני מטוסים כמו ה-U2, שהם מסוגלים לטוס בגובה רב מאוד עם כלי לאט, ולתקוף פצצות גרעיניות את ברית המועצות. עכשיו, לברית המועצות הייתה לה בעיה. היו לה כמובן מטוסי יירוט, היו מערכות נ"מ, אבל הגבולות של ברית המועצות הם אדירים, זה 5,000 קילומטר של גבול, כך שהמטוסים שבאותה התקופה היו זמינים ליירוט של מטוסים כאלה, לא היו מספיקים, ולכן בעצם הצבא הרוסי ביקש ממפעל מיג, ראשי תיבות של ארטיום מיקויאן ומיכאל גורביץ', שני המהנדסים שהקימו את
המפעל הזה? לתכנן מטוס שיהיה מסוגל בעצם לעשות מה ששום מטוס קרב לא מסוגל לעשות קודם, ולטוס בגבהים שכאלה. עכשיו, האמריקנים היו בפאניקה. היו בפאניקה מכיוון שאף מטוס באותה תקופה של האמריקאים לא היה מסוגל ליירט את המיג 25 הזה ולהתמודד מולו. ראינו שהפנטומים שהיו קיימים ושאר המטוסים, כמו שחיל האוויר הישראלי ראה יפה מאוד, היו עדיין רחוקים מאוד מלהצליח, והמטוס היחיד שכן היה אמור להיות מסוגל לעשות את זה היה ה-F-15, והוא עדיין היה על שולחן השרטוטים פחות או יותר. עכשיו, ברית המועצות שמרה את הקלפים קרוב לחזה. כל גופי הביון המערבים מאוד רצו להשיג מידע על המיג 25 כמובן, אבל הרוסים היו כל כך סגורים שהם לא מכרו את המיג 25 אפילו לבעלות הברית הכי קרובות שלהם, כדי למנוע מהמידע הזה לזלוג אל מקומות אחרים. והעובדה שבעצם במצרים, באותה תקופה שאנחנו מדברים עליה, שזה תחילת שנות ה-70, היו 4 מטוסי מיג 25, מלמדת אותנו על המצב המאוד מיוחד שנוצר באזור שלנו בעקבות מלחמת ששת הימים ומלחמת ההתשה. במלחמת ששת הימים, חיל האוויר הישראלי פחות או יותר השמיד את חיל האוויר המצרי, ובתקופה שלאחר מכן הרוסים ציידו את המצרים במטוסים ומערכות נ"מ. אבל למרות הציוד וההדרכה הרוסים, עדיין לישראלים הייתה עליונות מוחלטת באוויר. מטוסים ישראלים הפילו מטוסים מצרים ללא שום בעיה, והם מסוגלים לתקוף מטרות בעומק מצרים בצורה שכמעט ללא הפרעה בכלל. המצרים טענו שהסיבה לעליונות האווירית הישראלית זה בגלל שהמיג 21, שזה מה שהיה להם, הוא נחות מהפנטומים והמיראז'ים הישראלים. עכשיו, הרוסים לא הסכימו איתם. הם חשבו שהבעיה זה בעצם כוח האדם, הטייסים המצרים שלא היו מספיק טובים. אבל הם לא יכלו לתת למצרים להמשיך וללכלך על מיג 21, כי הרוסים מכרו את המיג 21 לכל בעלות הברית שלהם ברחבי העולם, ואם הלקוחות של המיג 21 התחילו לחשוב שמוכרים לנו משהו שהוא קצת פחות טוב מהפנטומים של המערב, אולי נפסיק לקנות אותו. אז למצרים לא הייתה ברירה, לרוסים, לא הייתה ברירה, ולכן הם החליטו להתערב. הם שלחו למצרים טייסים שנלחמו פיזית בקרבות מול הישראלים, וגם מערכות נ"מ, צוותים של מערכות נ"מ, ובקרי שליטה מהקרקע. ובעצם ברגע שנכנסו החיילים הרוסים המקצוענים למערכה כנגד ישראל, זה באמת הייתה לזה השפעה די קשה. העליונות האווירית הישראלית נפגמה, מטוסים ישראלים התחילו ליפול בשטח מצרים, ולמעשה קצת נסוגנו מהעליונות שהייתה מקודם. אבל חיל האוויר לא פחד יותר מדי, כי בכל זאת יש מה לעשות, וב-1970 יזם מבצע שנקרא מבצע רימון, שזה היה משהו כזה מין מערב מתוחכם, שבו בקרי טיסה ישראלים התחזו, דוברי רוסית, התחזו לבקרים המצרים, או הבקרים הרוסים שעבדו במצרים, פיתו את מטוסי מיג 21 עם הטייסים הרוסים למערב מתוכנן שטמנו להם מעל סיני, וחיל האוויר הישראלי הפיל 5 מטוסי מיג 21 עם טייסים רוסים ללא שום אבדות בצד הישראלי. שזה היה לא נעים מהצד הרוסי. אז בעצם לרוסים לא הייתה ברירה. כדי להוכיח שבכל זאת הסיבה היא לא העליונות של הציוד האמריקני, הם החליטו לשלוח למצרים את המטוס הטוב ביותר והמתקדם ביותר שהיה להם, שזה היה מיג 25. גרסת ריגול שלו. היו 2 גרסאות למיג 25. גרסה אחת, גרסת יירוט,
שהייתה מוכוונת לטיסה נמוכה ומהירה ולתקוף מטוסים אחרים, וגרסת ריגול שכאמור טסה מאוד גבוה במהירויות גבוהות. אז הרוסים שלחו למצרים את המיג 25 לדגם ריגול, וכמו שתיארנו קודם, המיגים האלה ברגע שהם המריאו מאזור קהיר, היו מסוגלים לעבור דרך כל ההגנות הישראליות, ובפעם הראשונה שהמטוס הזה יצא, זה היה באוקטובר 1970, בטיסת ריגול, הוא עבר בעצם לאורך כל חופי ישראל עד ללבנון, ואף אחד לא היה מסוגל לעצור אותו. זה המצב מאוד לא נעים. כמובן שהרבה מכל הגורמים, גורמי הביון והמודיעין ניסו להשיג מידע, כמו שאמרנו, על המיג 25, ולאורך הזמן הצליחו להשיג מידע על הביצועים שלו, אבל עדיין היה חסר להם לא מעט מידע לגבי המערכות האלקטרוניות שלו. זה היה משהו מאוד חשוב אם אתה רוצה לשבש את המקם שלו, את מערכת הנעילה שלו וכדומה. את הפעם הראשונה שהם הצליחו, זה היה בעקבות סיפור של בן אדם מאוד מיוחד. ויקטור בלנקו, נשים את המצלקת נוכל לראות, ויקטור בלנקו היה טייס של מיג 25. כמו הרבה טייסים במדינות אחרות ברחבי העולם, בלנקו היה אחד מהגאווה של המולדת, אפשר להגיד. הוא היה אחד מהטייסים המוכשרים, האינטליגנטים, האמיצים, האנשים שלא היססו למות למען המולדת. בלנקו, כשהוא היה ילד, האמין בכל ליבו ברעיונות של המפלגה הקומוניסטית, אבל דווקא החינוך הטכנולוגי שהוא קיבל בצבא כטייס, גרם לו להתחיל לפקפק בעקרונות האלה. כשבלנקו למד על הטכנולוגיה האמריקנית, ככל שלמדו אותה כמי שצריכים להילחם כנגדה, הוא התחיל לשאול את עצמו שאלות. איך יכול להיות שהאמריקאים עם הקפיטליזם הרקוב שלהם כביכול, מסוגלים להנחית אדם לירח ולהחזיר אותו בחזרה? איך יכול להיות שהסוציאליזם הנאור לא מסוגל להוציא יותר זוכי פרס נובל מהמערב? כל הספקות האלה התחילו ככה להתבשל בתוכו, עד שב-1976 הוא החליט לערוק. אז ב-1976 הוא המריא לטיסת אימון שגרתית מבסיס בסיביר עם המיג 25 שלו, ואחרי כמה דקות חיבה את הרדיו, מכשיר הקשר, צלל לגובה צמרות העצים, ושם את החרטום שלו מזרחה. עד שבקרי הקרקע הרוסים הבינו מה קרה, בלנקו כבר היה ביפן. הוא היה כל כך לחוץ מהפחד שהתפסו אותו, וגם נשאר לו כל כך מעט דלק במיכל, שהוא נחת מהר מאוד, כמעט התנגש במטוס נוסעים מזרחי שהיה על המסלול, ונעצר מטרים ספורים מאיזשהו עמוד שעמד שם בקצה המסלול. הוא יצא מהמטוס והסגיר את עצמו לידי היפנים שממש לא היה להם מושג מה קורה שם. מבחינת האמריקאים, העריקה של בלנקו עם המטוס שלו זה הייתה כמו זכייה בלוטו. היפנים כמובן אישרו להם לפשפש בתוך הקרביים של המטוס כמה שהם רצו, והם גילו שם המון מידע על המערכות האלקטרוניות, שזה מה שמאוד עניין אותם. למשל, הם גילו שהמקם של המיג 25 מבוסס על שופרות ואקום, שזו טכנולוגיה מאוד מיושנת יחסית. וזה נראה כמו איזשהו חיסרון, זה לא טרנזיסטורי מודרני כמו במטוסים האמריקניים, אבל למעשה זה לא כזה חיסרון, מכיוון שהשופרות האלה אפשרו בעצם למקם של המיג 25 לשדר בעוצמה מאוד גבוהה, מה שאמר שקשה מאוד לשבש אותו בלוחמה אלקטרונית. מה גם שהמיג 25 היה עמיד לפוס אלקטרומגנטי שנוצר בזמן פיצוץ גרעיני, שזה משהו שמטוסים אמריקאים לא ידעו לעשות. מצד שני, היו גם חסרונות. למשל, למיג 25, ככה הם גילו, קשה לו להינעל על מטרות נמוכות יחסית, אולי מכיוון שהוא יועד במקור להתמודד עם מפציצים מגביהי טוס, נושאי פצצות גרעיניות. אגב, בלנקו סיפר להם שמערכות המקם של מיג 25 מקוררות על ידי אלכוהול, וצוותי הקרקע
של הצבא הרוסי, נורא אבוד על אלכוהול הזה. הם קראו לו המטוס המסעדה המעופפת. עכשיו, בלנקו כמובן קיבל אזרחות מקלט מדיני בארצות הברית. היפנים החזירו יותר מאוחר את המטוס לרוסים בארגזים, וחייבו אותם על הנזק שנגרם למסלול. יש פה לבון כפול. הרוסים לא שילמו את החיוב, אבל היה ניסיון יפה. ובלנקו היה עריק מאוד יוצא דופן ביחס לערקים אחרים באותה תקופה, כי רוב האנשים שערקו מהמזרח למערב היו אנשים שנחשפו בצורה כזו או אחרת לאושר, לשפע של התרבות המערבית, למשל רקדני בלט, מדענים, אנשים שביקרו בחו"ל. בלנקו מעולם לא יצא מגבולות ברית המועצות. הוא ערק על רקע אידיאולוגי טהור, לא היה לו מושג לקראת מה הוא הולך. בפעם הראשונה שסוכני ה-CIA שליוו אותו, לקחו אותו לסופרמרקט, בלנקו היה משוכנע שעובדים עליו. לא יכול להיות, הוא אמר לעצמו, שיש כל כך הרבה עושר, כזה עושר אדיר של מוצרים בחבל, כל מדף, והם טובים. אז הוא חשב שהרימו בשבילו מין סופרמרקט כזה מפוברק שכזה, שרק ישכנע אותו שהמערב טוב יותר מהמזרח. אבל אחר כך כשהוא הבין שוואו, זה באמת סופרמרקט שאנשים אמיתיים קונים בו, אז הוא יצא למין מסע קסם מסתורי שכזה של גילוי. הוא היה מסתובב במסדרונות של הסופרמרקט וקונה כל מיני דברים, שגלות מים, פחות או יותר. למשל, פעם אחת הוא הסתובב וראה קופסת שימורים יפה. הוא לא ידע אנגלית מי יודע מה טוב, הוא קרא את המילה דינר, אז הוא הבין פחות או יותר שמדובר בארוחת ערב, ובתקופה שלו בברית המועצות לא היו הרבה קופסאות שימורים ממש איכותיות, אז הוא קנה אחת. הוא הגיע הביתה ופתח את זה, ובישל עצמו ארוחת ערב ממש טובה, עם בצל, שום ותפוחי אדמה והכל. והיה מאוד מרוצה. ולמחרת חברים שלו שבאו לבקר אותו, ראו את הקופסה בכיור, ואמרו לו, מה, ויקטור, קנית חתול? בהזדמנות אחרת הוא ראה על אחד מהמדפים קופסה עם ציור של אישה מאוד חייכנית. וליד זה כתוב המילה פרידום. והוא אמר לעצמו, האישה האמריקנית החופשייה, שיכולה להרשות לעצמה חומרי ניקוי טובים למטבח. אז הוא קנה, ומצא בתוך האריזה מין כזה פד כזה שאפשר לנקות איתו. אז הוא ניקה את המטבח, היה מאוד מרוצה. כמובן שעד אז הוא לא שמע מעולם על פד היגייני, זה לא היה משהו שהיה באותה תקופה. אז לקח לו קצת זמן להתאקלם, אבל בסופו של דבר הוא התאקלם, ונשא לאישה אמריקנית, למד אנגלית, והפך ליועץ של חברות אמריקניות לענייני ברית המועצות, ואחר כך רוסיה. זה היה הסיפור שלו. זה היה כאמור בשנת 76, ובחלוף השנים יותר ויותר פרטים על המיג 25 זלגו למודיעין ברחבי העולם. הרוסים התחילו למכור את המיג 25 לצבאות אחרים, כמו סוריה, עיראק ולוב. ועם ההשתכללות של הטכנולוגיה, גם המיג 25 הפך כבר לא להיות לגמרי בלתי מנוצח. למשל, ב-1981, לסורים היה מיג 25, וזוג מטוסי F-15 ישראלים טמנו להם מערב מעל שמי דרום לבנון. כן. טמנו להם מערב מעל שמי דרום לבנון והצליחו להפיל מיג 25. פעם הראשונה, זו הייתה בכורה עולמית של הפלה של מיג 25. אממה, היה פה קאץ'. אמרנו שלמיג 25 היו שתי גרסאות. הייתה גרסת יירוט והייתה גרסת ריגול. המטוס F-15, שהמטוסי F-15 שלנו הצליחו להפיל, היה מגרסת היירוט. זאת אומרת שהטייסים הסורים טסו בגובה נמוך, מתוך מטרה להיכנס לקרב אוויר. גרסת הסיור של המטוס הזה, זו שטסה גבוה ומהר, הייתה עדיין בלתי מנוצחת. אפילו ה-F-15 המתוחכם והמשוכלל לא היה מסוגל להגיע לגבהים כאלה. והסורים ניצלו את היכולת הזו בצורה פנטסטית. המיג 25 בזמן מלחמת לבנון היה יוצא
לטיסות ריגול מעל השטח שלנו, ועושה בזים ומצלם ללא שום הפרעה. ללא שום הפרעה, עד שהגיע סמל ראשון פיני שפטר. אז פיני שפטר נכנס לפרק הזה בדרך קצת לא שגרתית. את התחקיר לפרק, התחקיר הראשוני, עשה נתן פוזניאק. איפה נתן? תעשה לי שלום. הנה נתן פוזניאק, התחקירן שלנו. וכמו שאנחנו עושים בדרך כלל, אחרי שהוא עשה את התחקיר הראשוני, שהוא בדרך כלל כבר מעמיק בפני עצמו, הוא שלח לי את התחקיר, ואני ככה מעיין בו, ואנחנו מתייעצים בינינו על כיווני מחשבה, לאיפה כדאי לקחת את הפרק, לכיוון כזה, לכיוון אחר, ואז אני רואה בטקסט את השם פיני שפטר. ואני אומר לעצמי, זה נשמע לי מוכר. כשהייתי סטודנט להנדסת חשמל, לפני 12 יותר שנים, עבדתי באלביט, בקבוצה שפיתחה מחשבים צבאיים. ואחד המהנדסים הבכירים בקבוצה הזו היה מהנדס בשם פיני שפטר, שהיה, אפשר להגיד, מומחה גדול בתחום של אלקטרוניקה אנלוגית, שזה תחום מאוד מסובך יחסית של העולם של אלקטרוניקה. ואני כל פעם שאני צריך לעשות איזשהו מעגל אנלוגי, פילטר או מגבר או מה שזה לא היה, הייתי הולך להתייעץ עם פיני, וכשאני אומר להתייעץ, אני מתכוון שאני הייתי שואל, ופיני היה מסרטט, ואני עושה בדיוק מה שהוא אומר, וזה. ושאלתי עצמי, יכול להיות שזה אותו פיני שפטר? עכשיו, עברו מאז שהייתי באלביט, יהיה לו 10 שנים, אבל אני ופיני היינו חברים בפייסבוק. אז שלחתי שאלה לפיני. היה לי שקצת חששתי לפני ששאלתי את השאלה, אבל חששתי, שאלתי אותו מה שלומך, יש לי שאלה שבו מסקרן אותי, יכול להיות. אם זה אתה, באמת שקיבלת פרס של חיל האוויר, על משהו מאוד חשוב שעשית. הוא, כמו שאתם ראיתם, אדם של הרבה מילים. והאמת היא שאני חששתי קצת לפני שלחתי את השאלה הזו, כי א' זה פדיחה, יכול להיות שזה בכלל לא הבן אדם, אני סתם מציק לו, אבל אתם יודעים, עברו 10 שנים, פיני יכול לשאול כל מיני שאלות, ולגלות שלמרות שחלפו הרבה שנים, אני עדיין אין לי מושג איך מתכננים מעגן אנלוגי, קצת פדיחה, אבל התגברתי על זה, ואתם רואים, מצאתי את הבן אדם המתאים. אז אחרי משהו בסביבות, אני חושב 4-5 שבועות, מצאנו את עצמנו, אני ונתן, ליד הדלת של פיני שפטר, עם תיקים מלאים בציוד הקלטה, והייתה לי כזו, אני מודה, תחושה קצת משונה כזו, אמרתי לעצמי, איך יכול להיות? אתה עובד עם בן אדם הרבה זמן, חברים, מדברים, אתה חושב שאתה מכיר אותו, ובעצם מדובר במישהו שהוא גיבור ישראל, זוכה פרס חיל האוויר, יש לו סיפור מאוד מעניין, ואני לא היה לי שום מושג. יכול להיות שאשתי באמת צודקת, שהיא אומרת שבגלל שאני כל כך עסוק בעניינים שלי, אז אין לי שום מושג מה שקורה מסביבי. אז נכון, שלחתי את שחר, הבן שלי, לגן פעם אחת עם נעל אחת קרוקס ונעל אחת מגף. אבל יש לי תירוץ טוב, הם היו באותו צבע. ובסופו של דבר נכנסנו. היה לי ידע טוב, אז אני קודמתי מאוד מהר. גם זה היה בגלל ש... אוקיי, אז אנחנו צריכים להיזהר משאיפה כמה שאנחנו לגעת בשולחן כמובן, למרות ששמתי קצת שיקוך. אני שמתי פה, כחול. שמתי שיקוך על הקפה. אוקיי. ספור לי ככה עד 3. 1, 2, 3. שים זה אפילו יותר קרוב. מופע. 1, 2, 3. פיני ערך לנו סיור בדירה ונתן לנו להתרשם מה שברור שזה הגאווה הכי גדולה שלו, מערכת הסטריאו המאוד מאוד איכותית שלו. שם בעצם בא לידי ביטוי הידע שלו, הוא מומחה גדול בתחום של אודיו ווידאו, שם בעצם בא הידע שלו במעגלים אנלוגיים בצורה הכי חזקה לידי ביטוי. והתיישבנו והתחלנו לדבר, ודי ברור מהר שהידע הזה נצבר על ידי שנים של ניסיון שמתחילים עוד מגיל מאוד מאוד צעיר. איך הגעת לאלקטרוניקה ולחשמל? זה מגיל צעיר מאוד, היה תחביב. אבא שלי היה איש טכני, הוא דחף אותנו לכיוון הזה.
לימד אותי באיזה גיל 10 מה זה חיבור בטור, מה זה סוללה, מה זה מנורה, לחבר אותם. וגם אח שלי עסק בתחום האח הגדול יותר. אז כבר מגיל, אני חושב, 13-15, התעסקתי עם בניית מגברים, אהבתי מוזיקה מגיל, בוא נגיד מגיל 12 התחלתי בנושא מוזיקה, ואחרי זה גם נכנס כל התחום של הסטריאו, קיטים וכאלה דברים, אז זה תחום שעניין אותי ומאוד היה חשוב לי גם לשמוע טוב, אז זה הלך ביחד. לאיפה הגעת בסדיר? מה עשית? הגעתי לבית ספר טכני, שם מבחני מיון, ודרך כלל הנ"מ נחשב לעדיפות היותר נמוכה, אבל בתקופה שאני נכנסתי למיון, היה מיון רק של נ"מ. והידע שהיה לי באלקטרוניקה בי"ב, ובכלל ממה שהסברתי לך קודם, היה ידע מאוד טוב. לא רק ידעתי דברים, אלא גם ידעתי לנתח דברים שאני לא מכיר. זאת אומרת, ידעתי להבין מערכות, לראות מסכמה או קצת משחקים עם האלקטרוניקה, לראות איך זה היה לי ידע טוב. אז הייתי בקורס היותר מוצלח. זאת אומרת, נקרא לזה, איפה שהיה צריך את היותר טובים. לקחו אותנו למערכות הוקים, ולמרות שהיה הוק... הוקים זה טיל נ"מ. הוק זו מערכת נ"מ, כן. במערכת הנ"מ, ההוק שעליה פיני היה מופקד, הייתה מערכת יחסית מיושנת באותה התקופה, מה שאמר שרוב הטכנאים לא כל כך ששו להתחיל להתעסק עם הקרביים שלה, והלכו לפי העיקרון העתיק בהנדסה, זה עובד על תיקה. פיני החליט שהוא לא מסתפק בכך, הוא חפר, הוא למד את העניין לעומק, הוא התעקש לפתור תקלות קשות, והציע גם מספר שינויים במערכת ששיפרו את הביצועים שלה. היה לי ידע טוב, אז אני קודמתי מאוד מהר. גם זה היה בגלל שהצוות שהיה לפניי, הוא היה כבר, היה לו חצי שנה עד שהוא השתחרר, אז זה היה צורך, איך שהגעתי, הייתי ראש צוות תוך חודשיים. ועדיין, מהאנשים שהגיעו, אז אני הייתי יותר בולט, אז בחרו אותי. וגם כן, תוך חצי שנה נהייתי ממעין, זה אחראי על כל המקצוע. כאילו אחראי על כל זה היה 2 מכשירים. ואחרי שנה וחצי נהייתי ממעין סוללה, שזה כמו קצין טכני, רק שלא הייתי קצין, הייתי סמל. ובתחילת 1982 פיני סיים את השירות הסדיר שלו, ועבר ללמוד מכינה לקראת התואר, אבל בחודש יוני פרצה מלחמת לבנון וכולם גויסו מיד למילואים. היחידה של פיני, הסוללה שלו, הייתה בעומק לבנון, ולא סתם בעומק לבנון, בהר שהיה ההר הגבוה ביותר שהיה באזור בשליטה ישראלית, ג'בל ברוך. לא במקרה שמו את הסוללה של ההוקים על ההר הכי גבוה. זה היה חלק מניסיון, אפשר לומר אפילו ניסיון כמעט נואש, להתמודד עם הבעיה של המיג 25, שכאמור עבר וצילם את האזורים שבשליטת כוחותינו ללא שום בעיה מיוחדת. באתי בתור ממעין סוללה, ובעצם כשבאנו היינו במנרה, אז שרציתי להשתחרר, שבאתי מחדש... מנרה בצפון, מנרה זה... ליד קריית שמונה שם. שבאתי מחדש, המיקום היה בתוך לבנון, במקום מאוד גבוה, נקרא ג'בל ברוך. וזה הסיפור מתחבר לסיפור של המיג, בואו נסביר את הרקע. בעצם, המיג הזה עשה הרבה צרות. אני מדבר על המיג צילום, כי המיג צילום, התכונות שלו היו מאוד פשוטות. הוא היה עולה לגובה המקסימלי, או מאוד גבוה של 70,000 רגל, טס במהירות הכי גבוהה שהוא יכול לטוס, שזה 2.5 מאך, שזה המון, עובר במסלול אחד דוך, וכל הניסיונות של להגיע אליו ולהפיל אותו לא הצליחו, כי בגובה הזה האוויר נורא דליל. מטוסים שלנו, של אז לפחות, שיודעים לראות, לא מגיעים לכזה גובה. היה צריך לראות עליו טילים מלמטה. עד שהוא מגיע, עד שאתה מכוון אליו ועד שאתה יורה טילים, זה מאוד קשה. וגם אם אתה יורה, האוויר כזה דליל, הטילים האלה של המטוסים, הם לא כל כך יכולים לכוון את עצמם. אז הסורים לא היה אכפת להם, הם היו יוצאים פעם ב10 ימים מהבסיס שידעו מתי הוא יוצא,
עושים איזה מסלול מסוים שהוא עובר איפה שהוא רוצה לעשות את הצילום שלו, מעל כוחותינו, וחוזר חזרה, מסלול קבוע, ואין מה לעשות, מטוסים, וניסו להזניק מטוסים. ראו שלא מצליחים, ואז אני חושב שמפקד כוחות הנ"מ, אמר בוא ננסה עם ההוקים להפיל אותו. והציע הצעה כזו, ושהסתכלו על הנתונים של ההוקים, אמרו ההוקים זה קצת בעיה, כי ההוקים, הנתון שלהם זה 55,000 רגל. והמיג זה 70,000, זה נשמע קצת, לא מגיע אחד לשני. יכול קצת לעבור את ה-55, אבל זה נשמע פער גדול מדי, ואז הציע שלפחות חלק מהפער הזה נוריד, וזה היה המקום שבו התמקמנו, שהוא היה 2,000 מטר מעל הים, אז ג'בל ברוך, אז זה הקטין את הפער בחצי, זאת אומרת, אם היה פער של 15,000 פיט, הפך אותו לפער של 7,000 פיט. שזה, ויש צ'אנס, יש צ'אנס. אז למרות הצמצום הזה של הפרשי הגובה, ההוקים עדיין היו חסרי תועלת כנגד המיג 25. אז כדי להבין למה הם היו חסרי תועלת עדיין, צריך טיפה להבין איך עובד המקם של ההוק. זה המקם שנועל על המטוסים, נקרא HPI. הוא זורק קרן ממוקדת כמו עיפרון, ואם מכוונים אותה על המטוס, הקרן הזו חוזרת גם, יש החזר, והטיל הוק הוא מתביית על ההחזר הזה. זאת אומרת, כדי לראות ולפגוע במטוס, צריך שהמטוס יהיה מואר על ידי כזו קרן, ואז שולחים את הטיל לשמיים, הוא עולה, גומר את המנוע שלו בחצי גובה, ואז הוא יורד למטה ומנווט את עצמו לפי הקרניים. תחילת אוגוסט או סוף יולי עובר המטוס, מנסים לנעול עליו. גורנישט, עבר. אז ניסיתם פעם ראשונה לנעול? לנעול, לא הצלחנו. עכשיו, בואו נבין איך זה הולך נעילה של מכה. אם המכה לא נועל, אין מה לראות טיל. ונעילה כבר לא הייתה. עכשיו, איך מתבצעת נעילה? כשאתה יודע איפה המטוס נמצא, אתה מכוון את המקם מבחינת אזימוט לאזור שהוא נמצא, ועכשיו זה מקם כמו עיפרון, אתה צריך לחפש את המטרה שלך. אז המערכת הזו היה לה שני סוגי חיפוש. חיפוש למטרות נמוכות, הוא חיפוש מאוד ממוקד על פני הקרקע, שהמקם, העיפרון הזה עושה חיפוש קופסה קטן. זה מתאים לתפוס מטוסים שטסים נמוך ומהר, וכמובן גם איטי, אבל מהר. כי זה אזור מאוד מצומצם שהוא מחפש. לעומת זאת, כשאתה רוצה כבר לחפש משהו גבוה, אתה צריך לעשות חיפוש קופסה יותר גבוה ולחפש אזור יותר גבוה. עכשיו, בגלל המהירויות של המטוס הזה והמרחק שאתה מנסה לתפוס אותו, היה צריך לתפוס אותו הרבה לפני 100 קילומטר. לא היה צ'אנס לדבר הזה לתפוס אותו, אז באמת הוא לא תפס. אני ישבתי ועשיתי חישוב, לא רק אני, גם... אז בעצם הבעיה הייתה כזו. ההוק היה מסוגל לתפוס או מטרות נמוכות ומהירות, או מטרות גבוהות ואיטיות, אבל את המצב ביניים הזה של מטרה שהיא גם רחוקה, גם גבוהה וגם מהירה, עם זה ההוק לא היה מסוגל להתמודד. כדי לפתור את הבעיה הזו היה צריך לתת למקם של ההוק נתון אחד, וזה נתון של גובה. אם היית נותן לו את הנתון הגובה הנכון איפה לחפש, הוא היה מסוגל לבצע את אותו חיפוש קופסה ולאתר את המטוס. אז פיני הלך ורצה למצוא את הדרך להזין את הנתון הזה לתוך המקם שבלעדיו לא יצא טיל. אבל הבעיה הייתה גם שצריך למצוא פתרון מהר, שאתה יכול ליישם אותו. לא רק, בתיאוריה כן צריך לעשות חיפוש מהיר. עכשיו לך תגיש בקשת שינוי להנדסה בחיל האוויר, שיעשו את הדבר הזה, לא יצא מזה שום דבר, לא בתקופה הקרובה. אז אני אמרתי, בוא ננסה לעשות עם דברים קיימים, למצוא פתרון. בסך הכל, היה במערכת יחידה שמעבירה למקם איפה הוא צריך להתחיל את החיפוש שלו. אז אמרתי בואו נכניס, והגבהים זה היה נתון קבוע,
או נמוך או גבוה. לא היה כיוון של גובה. אז אמרתי, בוא נוסיף נתון של גובה, נעשה חיפוש מהיר, אבל באיזה גובה שאנחנו ניתן לו מראש, כי ראינו שבמרחקים מסוימים זה גבהים שונים. אמרנו, בוא נעבוד עם טבלה. אם יודעים שהוא 200 קילומטר והוא טס 70,000, זה מאוד חשוב, פשוט לחשב, סינוס, קוסינוס, זה, אתה יודע בדיוק איזה זווית לשים אותו. בסך הכל מה שהיה צריך לעשות, זה לתת למקם את הנתון של הגובה שבו עושה, ולעשות בו איזה שינוי שיעשה את החיפוש המהיר בגובה הזה, ולתת לבקר, זה שיושב בקרון ונועל על אמצעי, שיוכל להכניס את הנתון הזה. הוא יקבל בטלפון מהיבא, הוא נמצא באזימות הזה, אז הוא צריך לסובב שם, לכוון את הגובה לפי המרחק, זה כל מרחק גובה אחר. אז פיני הלך לבית ספר הטכני של חיל האוויר, שם היה טכנאי שעזר לו לתכנן את הקופסה שהוא היה צריך. עבדו, הכניסו את הנתון הזה כמו שצריך מהקופסה, עכשיו היה צריך לבדוק את זה. עכשיו, כשאתה רוצה להפיל מטוס במלחמה, יש פחות ביורוקרטיה, אבל עדיין צריך לעשות ניסויים. התקינו את הקופסה הזו על יחידה שנמצאת בסטלה מאריס בחיפה, על הכרמל, והזניקו מטוסים של חיל האוויר, באמת המערכת הזאת עבדה בניסוי. מצוין. אז אחרי 10 ימים קדחתניים כאלה של לקחת את הקופסה, להרכיב אותה, לבדוק אותה, פיני הגיע בחזרה לסוללה בג'בל ברוך, התקינו את הקופסה שם, ועכשיו זה פשוט היה עניין של לחכות. כל 10 ימים יוצא מיג 25 לטיסת ריגול. אז הגעתי עם הדבר הזה, התקנו אותו, ראינו שזה עובד, זאת אומרת שיש את השליטה והכל, וחיכינו שיבוא מטוס. ואז היה, מה שאמרתי לך, אני נתתי לך תאריכים, זה היה תחילת אוגוסט, בוא נגיד אמצע אוגוסט, 7:30 בבוקר. כולם בארוחת בוקר. ארוחת בוקר הייתה ג'בלון ליד. רציתי להגיד עוד משהו. לצורך המבצע הזה גייסו אותי, אבל גייסו גם את מפקד הסוללה שהייתי בסדיר, שפרש, שגם סיים את הצבא, גייסו אותו במיוחד כדי שהוא יישב בקרון הבקרה והוא יפיל את המטוס, כי הוא היה מנוסה, מי שהחליף אותו היה יותר צעיר. ואז כולם היו בחדר אוכל, וזה כדי להגיע שם נוסעים, זה יורדים ועולים, זה איזה ג'בלון ליד. ואז עבר המטוס, והוא היה באוכל, רפי קראו לו, רפי מירון, היה באוכל, אז היה קצין פחות מנוסה ממנו, שישב שם, והוא ניסה לנעול על המטוס. קבלה נעילה, אבל הוא לא קיבל בתוך הטווח, אז הוא לא ירה. הוא לא קיבל בתוך הטווח, כי מטוס כזה, אין סיכוי שזה צריך כבר לתפוס אותו, ב-100 קילומטר כבר אתה צריך לראות עליו, לא ב-40 קילומטר. אז הוא לא... אז הייתה נעילה, ראינו שהשינוי הזה עובד, אבל לא הייתה יציאה של טילים. מאז רפי לא הלך יותר לארוחות בוקר, הביאו לו אוכל. כשרוצים יפשע פה לא. צמוד לפודקאסט שלה. זה, כן, זה... הוא בסינדל, אבל הקרון בקרה. זה וחיכו לסבב הבא. אז פיני יצא לחופשה הביתה, ואז ב-31 באוגוסט, בשעה 9 בבוקר, הטלפון מצלצל. אז, איזה יום ראשון בבוקר, בסוף שבוע שיצאתי הביתה, אני ישנתי טוב, 8:45 טלפון הוא היה קצין טכני של התחזוקה. מצלצל אליי, אומר לי, פיני, השינוי שלך עבד. הוא אומר, מה זה נקרא עבד? תפס? הוא רק תפס, גם הפיל. הייתי בבית, ישנתי. תגיד את התאריך, את השעה ואת המקום. 31/8/82, שעה 7:59. העיר מירושלים. למאזינים בוקר טוב ושלום רב. סורי הופעל לפני שעה בעת שהיה בגיחת צילום בשמי לבנון. כל מטוסינו חזרו בשלום. דובר שם מוסר כי שברי המטוס נראו נופלים באזור טוניה. 5 הסורי התרסק
מתרסק למול עינינו ממזרח לביירות. התפוצצות אדירה נשמעה באוויר, פטריית עשן אדירה נראתה היטב בכל העיר. לדברי כל לבנון נפל המטוס שהתפוצץ באוויר בעין סעדה, 10 קילומטרים ממזרח לביירות, מטילי ספינות של חיל הים וטילים של מטוסי חיל האוויר הישראלי. ואילו דובר צה"ל בביירות אומר כי המטוס נפל באזור ג'וניה על ידי מטוסי חיל האוויר. כל מטוסינו שבו בשלום לבסיסם. מטוס הסיור הסורי ערך טיסת צילום והופל בדרכו זו. קיצור, 8:45 בבוקר, פילו את המטוס הזה. הוא עבר, אני לא הייתי שם, אבל כל הסיפורים גם רשומים באינטרנט. עשו נעילה, ירו 2 טילים. טילים פגעו במטוס, המטוס התחיל לאבד גובה. היו גם מטוסים שלנו שחיכו למטוס הזה, וירו עליו טילים נוספים, ואז הוא נפל גם בשטח שהיה בשליטה שלנו. למעשה הזנב של המטוס נמצא עד היום בבסיס של איפה שהיחידה שלי, בנומן יש לי גם צילומים של זה. איך הייתה התגובה בחיל להצלחה הזו בעצם? ראו בזה איזשהו משהו הישג? איזו שאלה. אני בכל 4 שנות שירותי לא ראיתי פעם אחת טיל יוצא, כולל ההפלה הזאת. ובכלל, היו אימונים, מקסימום אתה כאילו יורה, אתה לא יוצא טיל, אבל אתה כאילו לוחץ על ירי, וזה הדברים הכי קרובים לירי, ובכל החיל הזה, כל הסיפורים ששמעת, זה הירי שהיה ביום כיפור. היו פה ושם איזה ניסוי 1 או 2 של ירי בפלמחים במשך השנים האלה, שבלי לא יצא להשתתף ולראות כזה דבר, אבל בכלל לא רואה ירי. אז בכלל שהיחידה ירתה זה משהו. עכשיו שהפילו מטוס, זה בכלל. עכשיו שהפילו מטוס כזה מיג 25, בוא תבין את המשמעות של זה. אם עד אז מיג 25 הזה טס מתי שהוא רוצה, מאז הירי הזה לא טסו יותר. זאת אומרת, תעזוב רגע את ההפלה, תעזוב את ההצלחה הזו. מבחינה אסטרטגית, נגמר הסיפור של לצלם מה קורה בלבנון. זה מה שזה עשה. יוקרה והכל, זה אחלה וזה הישג אדיר בפני עצמו. אבל תוסיף על זה שפתאום אין לאויב יכולת לצלם אותך. אז זה יתרון אסטרטגי שנוסף לנו בגלל הדבר הזה. ואיך היחס אליך היה אחרי ההפלה הזו, בתור מי שאחרי? הוא אחד שזכה באח הגדול. הרבה מאוד אנשים היו שחקנים לגבי ביצוע המשימה והצלחנו. יישר כוח. סך הכל, כל הכבוד לכל אחד מכם. אני חושב שכל אחד בתחומו הוא תרם. והעובדה שהצלחנו. אין יותר חזק מעובדות כאלה. סך הכל הבאתי בקבוק שמפניה הראשון שסחטתי בדרך, אבל יש עוד כמה בדרך, איזה ארגז פיניש פטר. שהחיים מאוד מגיע לפיניש פטר בזכות השינוי שהוא הציע לפני כשבוע וחצי, שינוי בזמן כמו שאמרנו לו, לדעתי בזכותו, לא רק בזכותו, אבל בעיקר בזכותו, הצלחנו לעשות את המשימה הזאת. אני גם מנסה להמליץ בפני מפקד חיל האוויר שיעניקו לו תעודת הערכה, כי אני חושב שההצעה שהוא הציע הייתה חכמה מאוד, ובזכותה, הצלחנו במשימה. אז בואו ניתן רק את הזכות לפתח על ואחר כך קיבלת על זה פרס. שנה אחרי זה קיבלתי פרס חיל אוויר. גם כן, אני באותה תקופה לא ייחסתי לזה כזו חשיבות. היום אני רואה את זה, מה זה? אבל כשבאתי לפרס חיל אוויר, זה היה אירוע שרק, אני לא זוכר אם סגני האלופים או דרגה מעל זה בכלל השתתפו בו. וגם בפרס עצמו היו 3 זוכים באותו מעמד. אז אחד היה, עוד פעם לא זוכר את הדרגה, אבל עוד פעם מדובר על דרגה גבוהה מאוד, שהיה אחראי על כל פינוי סיני עקב חוזה השלום עם מצרים. קיבל לזה פרס. השני היה, אם אני לא טועה, המפקד כוחות הנ"מ, שהוא הציע את הרעיון להשתמש בוולקנים ככלי
יבשתי. להילחם במחבלים זה היה דבר שמחסל בתים. זאת אומרת, זה היה גם כן איזשהו תפנית אסטרטגית. הם גם אמרו את זה אז שהם היו להם הרבה מועמדים לפרסים, הם החליטו לבחור בכאלה שהיה תוצאות לדברים שהם עשו. ואז עולה סמל ראשון פיני שפטר, מנהלי אדידס שם אתם רואים בתמונה, וזה טישרט כזה, מקבל את הפרס. ככה לא ראיתי את החשיבה, אפילו להורים שלי לא סיפרתי שחזרתי עם הפרס. זה כן. ככה הייתי ככה... את הפרס רואים גם בחשבון הבנק, או שזה רק... בחשבון לא, אבל עמלה משלמים. עמלה יש. פרס. יעבור? לא רוצה לעבור? כן. טוב, אם זה יעבור נוכל לראות אפילו את פיני בטקס של קבלת הפרס. אז הייצור של מטוסי מיג 25 פסק ב-1984, עד אז יוצרו בערך 1,000 מטוסים שכאלה, שהיו חוד החנית של המון צבאות בעלות בריתה של ברית המועצות, מאוקראינה ובולגריה וסוריה ועיראק וכדומה. המטוס הזה עדיין נמצא בשירות פעיל בחלק מהמדינות, למשל עדיין בשירות בסוריה, ואם מחפשים ביוטיוב אפשר למצוא סרטונים יפהפיים שאפשר לראות את המיג 25, ממריא, מגיע ממש לקצה האטמוספירה. מאוד מאוד נחמד. הסיפור של המיג 25 הוא סיפור של נחישות. הוא סיפור של נחישות של המהנדסים של מפעל מיג, שנתנו להם משימה לתכנן מטוס שאף אחד לא ניסה אפילו לתכנן באותו הזמן, ועמדו בכך. הוא סיפור של נחישות של טייס צעיר, ויקטור בלנקו, שהחליט לערוק למדינה שאת התרבות שלה הוא ממש לא הכיר, ואפילו ביקור לסופרמרקט מבחינתו היה יציאה לעולם אחר. וכמובן, נחישות של סמל ראשון צעיר שהצליח לעשות את מה שאף אחד לא הצליח לפניו, להפיל את המיג 25. הנקודה היא פשוטה שכל אחד יכול להגיע בחייו להזדמנות להשפיע ולעשות משהו. זה רק עניין של מה שנקרא לרצות ולא להיות מקובל. אי אפשר, לחשוב איך אפשר, לא למה אי אפשר, לחשוב איך אפשר. אנחנו ישראלים די טובים בזה, כל מיני דרכים עוקפות ואחרות, זה אפשרי. אז גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להציג היום אורח מיוחד שנמצא איתנו היום. פיני שפטר. אני לא יודע לתקשר מהגלה הזאת. עד היום. כנראה שאני גם לא יודע. תודה רבה לכם שהאזנתם לי. תודה רבה. עד כאן לפרק הזה של עושים היסטוריה. תודה רבה לנתן פוזניאק שסייע לי גם בתחקיר וגם בהפצה. אנחנו נגיע לשתי חסויות, סתם. בואו נעבור אל הפינה החצי קבועה שלנו של עושים היסטוריה. גבירותיי ורבותיי, יפתח מזור פה ושם לארץ ישראל. ושלא תחשבו שלא יהיו חסויות, יהיו.
רק שנתקע. תגידו פה. רגע. אתה רוצה להתחיל... פה זה כאילו לקודש להגיד. כן. אני הייתי עוזר בקר. מה זה? אני כאילו לחצתי להתחיל בעצמי. בתלמוכים. איזה מגניב. מה, מיק? מיק לא ניסו. אבל הפסקה, רק להחזיר את כולם זה סיפור. אחרי זה כן ניסו בטח. לא, להתחיל... לא על מיק. לא, פלטי. היית מאחרי סוללה? מחשבים קונסטרוקציה. פעם הבאה לי